שיחות באולפן עם אילת מידן. שלום לכולם, וברוכים הבאים לפודקאסט שלי, והיום אני שמחה לארח באולפן את שירלי נווה. היי שירלי. אהלן. שירלי, יש לה חברת הפקות שקוראים לה הגג הכחול, הפקות וידאו, והיא יוצרת סדרת רשת עצמאית, סדרת דוקו, שקוראים לה ירח חדש, על נשיות. ובעצם הסלוגן שכתבת הוא לרפא את הנשיות, לרפא את החברה כולה. נכון. קודם אני אנכיח שאני מאוד מתרגשת. זה לא מובן מאליו בשבילי להתראיין, אני באמת רגילה כזה יותר להיות מהצד השני, שמאחורי מצלמה ושמראיין, אז כיף לקבל אותך עם ההתרגשות שלך. כן. זה מקום להשמיע את קולך. כן. אז בפרק הראשון הבאת את בראשית, את איך הכל קרה, ואת מדברת הרבה באמת על המקום הזה של אלפי שנות פטריארכיה. נכון. בעצם בערך מתקופת התנ"ך, או מאז שהתחילו לכתוב את ההיסטוריה, כל המנהיגים הם גברים, כל ההיסטוריה נכתבת על ידי גברים, המדענים, האומנים, כולם הם גברים. ובעצם זה יצר לנו חברה שהיא מאוד מאוד לא מאוזנת. נשים לא יכלו לאורך אלפי שנים להשמיע את הקול שלהן במרחב הציבורי. לא הנהיגו, לא הובילו, לא רוחנית, לא מדינית. והיום אנחנו בעידן המיטו. אנחנו יכולות לשבת פה ולדבר על זה בפודקאסט. את עושה על זה סדרה. אפשר להגיד שאנחנו ברות מזל. כי אם נסתכל על ההיסטוריה הנשית, אז היום אנחנו באיזשהו מקום כן משמיעות את קולנו בעולם. אני מרגישה שאף אחד לא עוצר אותי, אף אחד לא משתיק אותי, רק אני משתיקה את עצמי. אז זה בדיוק הסדרה. הסדרה יורדת בכל פרק לתחום אחד. איפה אני עושה את זה לעצמי? ברגע שאנחנו נוכל לראות את זה, ואז נוכל להפסיק, כמו לצמצם את עצמנו, אז באמת נשיות תוכל לחזור למקום הטבעי שלה. אבל קודם כל אנחנו צריכים לראות, באמת הפרק עכשיו הוא עוסק בגוף. איפה אני ממשטרת את הגוף של עצמי, ולמה? איפה... בהתאם לקודים של יופי חברתי, את מתכוונת. נכון. כן. איפה אני בפרק על מיניות, איפה אני מסרסת את עצמי, או עוצרת את המיניות של עצמי, או משתמשת במיניות שלי בצורה לא נכונה. רובנו לא יודעים מה זאת מיניות. בריאה טבעית שהיא לא זכרית יתר. זכרית יתר זה אומר, אני מתלבשת בצורה מינית כדי למשוך גברים. כן, כי ככה אני ממש למדתי להגדיר את עצמי. אני מוגדרת על ידי היופי שלי, ובלעדיו אני חסרת ערך. דרך אגב, גם לגברים, פטריארכיה דופקת את כולם בלי הבדל, כאילו גם גברים מאוד מושפעים מזה, ויש להם עניינים אחרים, זאת אומרת, אצלם הערך העצמי מאוד מקושר נגיד לכסף, או איך הייתי במיטה, השאיפה שלי בסדרה, היא שנלמד להפריד את עצמנו מאיזה שהן הגדרות של מה זה גבר גבר, מה זאת אישה אישה, ונוכל להיות אותנטיים כמו שאנחנו, מתוך אבל כן כבוד לשונות שבין גברים לנשים. לכל אחד מביא איכויות אחרות, שהן שתיהן מאוד מאוד חשובות לפעול ביחד. מאוד חשוב כאילו להנכיח את ההבדל, שלא כל פעולה או קול שבוקע מתוך גוף נשי, הוא בהכרח נשי במהותו. זאת אומרת, כשאני מדברת על להחזיר את האיזון בין זכרי לנקבי בחברה, זה אומר שמשהו במהות הנשית מאוד מאוד נדחק הצידה. שהמהות הנשית היא באמת יותר מעגלית, היא יותר מכילה, היא יותר שוהה עם הדברים, ולא ישר פונה לעשייה. היא לא שואפת להתקדמות כל הזמן, אינה בספירלות, במעגלים. זה אולי נשמע טיפה ארטילאי, אבל זה איזושהי מהות שכמו הלכה לאיבוד קצת, הושתקה, נחשבת פחות ראויה. מעניין אותי ככה, אם באישי, אם בא לך לספר, את לא חייבת. אתה יודע, תמיד הדברים שאנחנו ככה מרגישים תשוקה עמוקה להביא אותם לעולם, הם יושבים אצלנו על משהו שאנחנו מרגישים שאנחנו צריכים לעשות בו תיקון באישי. ומעניין אותי אם ככה, את הרגשת זרקת קודם שבאת בבית מסורתי, ואיפה קולה של האישה, אז מעניין אותי אם את חווית את אמא שלך כמושתקת בבית, אם היא בעצם כאילו רק גידלה אתכם ולא היה לה מקום ולא היה לה קול, ואם כילדה חווית את זה והרגשת אני לא מוכנה להיות ככה, אני אהיה משהו אחר.
לא, אז קודם כל, אבא שלי הוא מסורתי ומזרחי, ואמא שלי הייתה ממוצא אשכנזי, נקרא לזה, אבל היא נפטרה כשהייתי בת 7. אז בעצם אני גדלתי בלי אמא, בכלל בלי המודל הזה שנקרא אמא. ואולי זה דווקא, כן, מה שגרם לי באיזשהו מקום לעשות את הסדרה הזאת, כי אפשר להגיד שהמסע החיפוש העמוק שלי אחרי אמא בעולם הזה. כלומר, אני חובה את העולם כעולם שאין בו אמא. עולם גברי. יש בו אבא, אבא מאוד חזק, מאוד חמור סבר, אני אומרת את זה גם על אלוהים וגם אולי על האבא הפרטי שלי ועל דמות אב בכלל. אבא שהוא נותן לך גב, והוא חזק, אבל הוא לא יודע להביע רגשות, הוא מאוד נוקשה, ומאוד צריך לציית לחוקים. זה ככה, כאילו, הדמות האב הארכיטיפית, וזה לא מאוזן, שוב. ולא הייתה איזה דודה, סבתא, מישהי שלקחה והדגימה את התפקיד הזה של נשיות בשבילך? כאילו, המשפחה של אבא שלי, הם באמת משפחה מזרחית מאוד גדולה, עם 11 אחים, וכן, יש לי דודות שהיו איתי, ובאיזשהו מקום זה לא היה שלם, וגם מה שהם דגמנו היה, הנה, למשל, אפרופו העניין של הסתכלות על הגוף הנשי, זה מרגע שאת מתחילה להתבגר מינית, זה כל הזמן כאילו לשפוט את איך שאת נראית, האם את בסדר או לא בסדר. חסודה הכוונה בסדר? לאו דווקא חסודה, זה גם יכול להיות מטופחת, זה יכול להיות, כאילו, הנראות שלך, כל שערה וכל זה, מאוד מאוד מקבלים תשומת לב. מה עם הפנימיות? מה עם אז זה דברים שהם צורמים. אז את כן כאילו ראית באיזשהו מקום נשיות כבושה סביבך. כן. לא הדגימו לך, אף אחד לא הדגימה לך, הבעה רגשית, עולם פנימי, דברים שאותם בעצם, נכון. את קוראת להם האיכות הנשית שחסרה בעולם. נכון. מצד שני, הייתה לי הסבתא שהיו לה 16 ילדים, רק חלק מהם מתו בגיל צעיר, בתוניס. סבתא מדהימה. ממנה גם למדתי המון דברים, שאפשר לגדל הרבה ילדים וזה לא קשה. יש לך 4? כן. איזושהי נוכחות נשית דומסטית מאוד מאוד עוצמתית ומשמעותית לכל, היא כאילו הייתה הלב, ממש הלב של הבית. הייתה אליה המון אהבה, אבל לא היה אליה הרבה הערכה. אז מתי בעצם את הרגשת בתהליך האישי שלך שיש מקום לקול שלך, שאת מעיזה להשמיע אותו, שיש לך אמירה אישית משלך על מהי נשיות, מה היית רוצה לראות בעולם? כאילו, יצאתי לעשות את הסדרה מתוך מסע חקירה אישי, באמת, כמו שאמרת. כאילו, מה זה מיניות בריאה? מה זה אימהות בריאה? ומה גילית הכי משמעותי על עצמך במסע הזה? אני יכולה להגיד שקודם כל גיליתי את העניין של מעגלי נשים. פורמט, לא יודעת איך לקרוא לזה, שהוא מנרמל נשיות, שזה מדהים. את חושבת שאת כל חוויה קצת מוזרה שיש לך בחיים היא רק שלך, ושאת מוזרה, ואז את הולכת למעגל נשים, ויושבת, ונשים אחרות מדברות את הקול שלך, ומספרות את זה על עצמם, שגם הן עוברות את זה. וזה כל כך מנרמל, וזה כל כך מרגיע, וכל כך עוזר לגדול. אז בעצם הסדרה היא כמו מין מעגל נשים גדול כזה. זה מה שהיא באה לעשות. היא באה לנרמל חוויות נשיות שהרבה פעמים הן לא מדוברות, או שאנחנו חושבות שזה רק אצלנו. אז בואי באמת נחשוב ככה על כל מיני דוגמאות ביחד של דברים שקשורים בפרק השלישי שלך, ראי, דברים שקשורים לנשיות, לגוף, איפה אנחנו בעצם מושפעות אולי מהתרבות הזכרית, כמו למשל במיניות שלנו או בלידה, דברים שככה באים לידי ביטוי בגידול ילדים. כן, אז בעצם הפרק השלישי מתייחס רק לנושא של דימוי גוף ואידיאל היופי, ולמיניות ולידה ואימהות יהיו פרקים אחרים. ובכל אחד מהתחומים האלה אפשר לראות איך כל החברה האנושית סובלת מזה שהנשיות לא יושבת על המקום הטבעי והבריא שלה. בדימוי גוף זה מאוד ברור, כשנשים עסוקות כל היום באיך הן נראות. אישה שווה מראה,
ומראה שווה נערה צעירה, כמובן שאסור להתבגר. הגוף שלנו משתנה, אישה שווה שינוי, כי אישה היא כמו הטבע, היא מין ייצוג כזה של אמא האדמה, של הטבע, והתרבות שלנו אומרת, לא, בוא נשאיר את זה סטטי. כאילו, אין מקום לעלים נושרים, אין מקום לחורף, אין מקום לחושך. זה תמיד צריך להיות הדבר המואר והיפה והמושלם הזה. שזה גם היחס בעצם לזקנה בחברה שלנו, את אומרת, הוא נובע מתרבות זכרית. אני מרגישה גם שגברים היום הם תופסים את החיים כאיזו התקדמות ועלייה לעבר שיא מסוים, ומכאן יש אך ורק ירידה. וככה אנחנו הרבה פעמים גם תופסים את עצמנו, גם גברים וגם נשים בגיל מסוים. בעוד שהמקום הבריא בעיניי הוא להגיד, אנחנו ממשיכים לגדול כל הזמן. ממשיכים להתפתח, הופכים בשלב מסוים לזקנים חכמים. יש לנו המון מה לתת לאנשים צעירים מאיתנו, המון ניסיון חיים, ובוא ככה ניקח בעלות גם על הזקנה שלנו, ולא נוציא את הזקנים מחוץ לחברה, לא נוציא את הילדים מחוץ לחברה. אז פה אנחנו כבר מגיעים לדבר על איך הורות מיטיבה צריכה להיראות. זאת אומרת, שנשים מקבלות תמיכה, זה דבר ראשון, ואנחנו לא מגדלות לבד ובבדידות. מה שקורה להרבה נשים בעולם הקפיטליסטי, שכל אחת מגדלת את הילדים שלה לבד. נדרשת להתמודד עם כל המטלות, ועוד היום עם העידן הפמיניסטי שאנחנו מצפות מעצמנו גם לחזור לעבוד מיד, או הקריירה שלי, או הגוף שלי, איך הוא נראה אחרי זה. זהו. וצריך כפר שלם כדי לגדל ילד אחד, וזה מאוד ברור, וגם צריך כפר שלם כדי לתמוך בזוג הורים אחד. אנחנו לא בנויים לגדל ככה ילדים. ובאמת הרבה נשים יש להם דיכאון אחרי לידה, שאני מניחה שזה קשור לזה. אני לא בטוחה שהתופעה הזאת התקיימה בשבטים, שיהיו 6 נשים איתך באוהל האדום, תומכות אותך אחרי הלידה, מגדלות רגע את הילדים האחרים, כשאת צריכה להיות עם התינוק, או... לגמרי, אני לומדת עכשיו בדיוק על שבטים באפריקה, בקורס מאוד מעניין עם אלה הררי, היא ממש מדברת שם, כל הכפר זה ההורים של התינוקות. ואז יש לה כוחות ומשאבים מתחדשים, כי אחרת היא נשחקת והיא נהיית מוטשת. בדיוק. ואותו דבר, הנושא של לידה, שהופקע בעצם, הלידה היא שער הכי עוצמתי של אישה לנשיות שלה. שוב, אם היא לא מדוקת על ידי בית חולים ורופאים שלוקחים פיקוד עלייך ועל הגוף שלך, ונותנים לך להרגיש שהם יודעים יותר טוב ממך. נכון. בזמן שהגוף שלנו יודעת לעשות את זה בצורה הכי מיטיבה שיש, והתנאים בבית חולים הם כל כך לא תומכי לידה, לא מותאמים למה שאישה זקוקה ברגע הזה. היא זקוקה לתחושה של ביטחון והגנה ושקט. רחם. כן, ממש. ותמיכה של עוד נשים, שבאמת היום יש יותר ויותר נשים מודעות לזה ולוקחות מיילדת ללידה או דולה, או בוחרות ללדת בבית. נכון. וזה עדיין לא נתמך על ידי הממסד. אז למה? כי ככל שיותר תינוקות ייוולדו בלידה טובה, הם באים בשמחה יותר גדולה לעולם הזה. אז אני חושבת שבאמת המקום הזה של הנשיות הוא בא לידי ביטוי בהרבה דברים. באמת באיך אנחנו יולדות, בכמה תמיכה יש לנו כשאנחנו יולדות, באיך אנחנו מגדלות את הילדים, בכמה לגיטימי זה אחר כך להישאר בבית. את יודעת, נגיד גם בחברה שלנו הפמיניסטית מאוד, אני המון פעמים מרגישה שהדיכוי מגיע דווקא מנשים, במסרים שאנחנו מעבירות אחת לשנייה. ברור, זה כל הסיפור. קודם כל, פטריארכיה לצורך העניין תמיד הוא עברה הרבה על ידי נשים. אם סתם תקחי את הקשירת רגליים של תינוקות בסין, שזה היה פעם איזה סוג של אידיאל יופי כזה אצלם. מי עושה את זה? הסבתות והאימהות. מי אצלנו מעביר את המסרים של איך אישה צריכה להיראות? האימהות, גם הפרעות אכילה שלנו, אנחנו יכולות להעביר לבנות שלנו. יחס לאוכל, יחס לגוף. אם אני מסתכלת על הראי ותמיד מבקרת את עצמי ולא מרוצה ממה שאני רואה שם, זה עובר בצורה מיידית לבת שלי ומשפיע על איך שהיא תסתכל על עצמה. אני זוכרת שרק בגיל 40, דווקא כשהתחלתי להזדקן, התחלתי להסתכל על עצמי באופן הרבה יותר אוהב. ובגילי ה-20, כשהייתי כולי, את יודעת, מהממת. בשלב הכי יפה, שפטתי את עצמי נורא. זה סיפור שאני שומעת פשוט
עשרות נשים, כמעט, באמת, זה פשוט כאילו מין סוג של טרגדיה כזאת. אני גם רואה את זה עכשיו עם הנשים הצעירות, שהמבט הביקורתי הזה, שאנחנו כל הזמן צריכות להידמות לאיזה אידיאל, וזה אף פעם לא מספיק, וזה אף פעם לא מושלם. ומחלקות את הגוף לחלקים, ובוחנות כל חלק, במקום לתפוס את עצמנו כאיזה מכלול שלם, ובכלל לשים פחות פוקוס על הראי, ויותר פוקוס על התחושות הפנימיות שלי, על התחושות, מה אני מרגישה בגוף. האם הגוף שלי מרגיש טוב? זה צריך להיות המדד שלנו להתבוננות עצמית. וגם כמה זמן ומרחב נפשי היה מתפנה לנו אם היינו מורידות את הדבר הזה קצת מסדר היום, כן? זה לא שאנחנו לא אוהבות יופי ומחוברות ליופי, נשיות מאוד מחוברת ליופי. יש משהו באסתטיקה שאנחנו כאילו כמו מתלבשות אחת בשביל השנייה. נכון. מקבלות את המחמאות אחת מהשנייה. נכון, אז א', כי יש בנו משהו שמאוד מחובר במהות שלו ליופי ואסתטיקה, וזה טבעי לנו גם להתקשט והכל בסדר, אבל גם אנחנו הרבה פעמים מאמצות את המבט המחפצן הזה, שמגיע מגברים או מתעשיית היופי, משוות את עצמנו לכל האידיאלים הבלתי מושגים האלה, ונמצאות בשיפוטיות עצמית בלתי פוסקת, וזאת חוויית חיים מאוד מאוד קשה. אז כשאנחנו מדברות על ריפוי הנשיות, ריפוי החברה כולה, אנחנו מדברות בעצם על התבוננות פנימית על החלקים שבהם אנחנו יוצרות דיכוי לקול הנשי שלנו, נכון? אם זה למה שיש לנו לומר, אם זה לאופן שבו אנחנו מסתכלות על איך אנחנו נראות, אם זה באופן שבו אנחנו שופטות את מה שאנחנו עושות, האם אני מספיק בבית, האם אני לא מספיק בבית, האם אני עושה מספיק קריירה, האם אני לא עושה מספיק קריירה. אני חושבת שיש כל כך הרבה רבדים שבהם אנחנו מוזמנות להסתכל בעיניים חדשות על מהו נשי ומהו גברי במה שאימצנו. אני נגיד שמתי לב שכשנהייתי, אז כל המחשבות שלי מנוהלות על ידי זה שאני רוצה להיות ליד הילדים שלי, ואני רוצה לגדל אותם, ואני לא רוצה לחזור למרוץ החיים. ומשהו השתנה בי. לגמרי, בדיוק. וגם מרוץ החיים הזה הוא משהו שכל כך לא מותאם. זה שוב, זה לרוץ כל הזמן ולהשיג עוד. זה לא מחובר בשום צורה למקצב נשי, לגוף נשי, למחזוריות נשית. אנחנו משתנות בתוך חודש אחד ב-360 מעלות. כאילו גם הדבר הזה שאנחנו צריכות ללכת בתלם, כאילו בתוך החברה ובכל יום בחודש להיות קשירות ותפוקניות, זה גם לא תואם למחזוריות הנשית. נכון, בדיוק. יש ימים שאת סתם רוצה לרבוץ. בדיוק. ואז כמה לגיטימציה יש לי לרבוץ על הארסל ולשמוע מוזיקה עכשיו, שאני צריכה לערוך את הפודקאסט שלנו, או לא יודעת, לעשות משהו שהוא נורא נורא פרודוקטיבי. אבל אני גיליתי שיש משהו מאוד מדהים בהקשבה עמוקה והסכמה למחזוריות הזאת מה הגוף שלי רוצה בכל יום ויום. לפעמים אני באנרגיות צי ואני קמה בוקר וכאילו, מה יש לעשות היום, נכון? כן. ולפעמים זה כמו שאמרת, אין אותי ואני רוצה רק לקרוא ספר בארסל או לשמוע מוזיקה. ואני גיליתי משהו ממש יפה, שברגע שאת מסכימה לעצמך לשבת באותו יום בארסל ולשמוע מוזיקה, א', את תקומי רעננה עם הרבה יותר אנרגיות לעשייה מחודשת מתי שתקומי. זה גם יכול להיות חצי שעה וזה יכול להיות 3 ימים, אבל זה פשוט יחדש לך את המלאי של האנרגיה, וגם הרבה פעמים בימים האלה שאת לא עושה כלום, המון דברים באים. המון דברים טובים. רספטיבית. את נהיית פתאום יכולה לקבל. בדיוק. אז שוב, את עוברת בעצם לאזור היני, במקום לאזור היאנגי של העשייה והפעולה. אני חושבת שזאת את כתבת על זה משהו, על ההבדל בין פנתרה לנמרה או לטיגריס? ללוויה. זה ממש דיבר אליי, אני זוכרת שפתאום ראיתי את הפוסט הזה, ואהבתי את זה. אולי תספרי מה זה אומר. סתם, הצחיק אותי כזה, חשבתי על השיר אני פנתרה של נועה קילר, לעומת יש שיר שערכתי לו קליפ שנקרא את לוויה, של עדי אושר. ומאז שעשיתי את הקליפ הזה, אז הילדים שלי כל שנייה אומרים לי, אמא את לוויה, אמא את לוויה, הם צוחקים עליי כאילו. אבל חשבתי על ההבדל בין חוט של... זה לא מחובר באמת לחיות בטבע ולטוטמים שלהם ולסימבוליזם שלהם, אבל משהו בשיר הזה של אני פנתרה, אני ערה, כשכולם ישן, היא אף פעם לא הולכת לישון, היא לא נחה לרגע, היא כל הזמן בעשייה, היא בפומו, היא חייבת להיות בכל מקום. וזה חוט שיש לנו אותה, אבל...
יש המון ערך גם בלהיות לביאה כזאת שרובצת הרבה זמן, והיא יודעת שדברים יבואו אליה. זה נקרא תודעת ביצית, זה כאילו שאת נוכחת על המקום שלך ומזמנת אלייך דברים שיבואו אלייך. בניגוד לתודעת זרע, שזה... אני נגיד עושה את זה כל בוקר. אני ממש עם הקפה של הבוקר, אוסרת על עצמי להתעסק בטלפון, מה שזה אינסטינקט של כולנו להביא את היד לטלפון, אז אני פשוט אוסרת על עצמי, אני בואה בבננות, ואני בתודעת ביצית, כמו שאת קוראת לזה. זה גם, את יודעת, הדבר הזה של בין being ל-doing, האיזון הזה. אם אנחנו לא מאזנות בחיים שלנו, ככה אני מרגישה אצלי לפחות, בין האיכות היאנגית, הפעלתנית, שרוצה להתקדם, שהיא כמו הזרע, אולי, שחותר אל היעד, לבין איכות הביצית הזאת, איכות המנוחה, הלוויה, אז אני יוצאת מאיזון. כאילו צריך ממש להניח את שני היסודות האלה ביומיום. ממש. ואני רואה המון נשים עצמאיות שכביכול יש להם את הפריבילגיה הזאת, ומאוד מאוד מאוד קשה להם להסכים. היום אני נחה, היום אני לא הולכת, היום אני קוראת ספר. זה מאוד קשה לנו. ואת חושבת שזה קשור להפנמה שלנו את הקודים הזכריים? של התרבות, כן. ששוב, התרבות שלנו היא זכרית יותר. ואז בעצם מזה נוצרות כל מיני מחלות אוטואימוניות, מוזרות, נכון, וכרוניות בגוף. ובחברה זה באמת, כאילו, המחלה של החברה היא מלחמה. בכל המישורים, לא רק שיש לנו עכשיו את המלחמה הקשה הזאת, יש מלחמה בין המינים, ויש מלחמה בתוך אנשים בינם לבין עצמם. יש המון מלחמה פנימית. והמון דיכאון, כי יש המון איכויות שמדוכאות פשוט בתוכנו. אנחנו לא מסכימים להם לבוא לידי ביטוי. אני תמיד אומרת שדיכאון זה דיכאון. זה רצון גם. אנחנו מדכאות את הרצון שלנו. כן. אנחנו רוצות לעשות דברים וזה נראה לנו לא לגיטימי, או לא מקובל. כן, גם הפיצול הזה בין חבל ולילית, שיש בכל אחת מאיתנו, כאילו את האישה באמת הביתית, האימא, האימהית, המכילה, ולעומתה לילית, הפראית, החופשייה, שלא ככה מסכימה למוסכמות החברתיות. אני זוכרת שקראתי את הספר אילות בכל אישה, ובאמת היא מדברת על, נגיד, דמטר, היא האלה האימהית, לעומת הרה, שהיא האלה של הזוגיות, או ארתמיס, שהיא אלת הציד והירח, שהיא זאת שיוצאת להגשים את עצמה בעולם. כן. כאילו יש אלות בכל אישה, יש בנו את החלקים השונים. נכון. איך כל האלות האלה חיות בתוך אותה אישה. בדיוק. כמו ללמוד לרקוד ביחד עם כל הדמויות הפנימיות שלנו, בלי שהם ילחמו אחת בשנייה. לכל אחת יש מקום, כמו שלכל האיכויות יש מקום. אני חושבת שאנחנו קצת מבקשות ליצור עולם חדש, כמה שזה נשמע, את יודעת, איזו סיסמה נבובה. אבל זה נכון, זה הבדלים ממש בכל מישור חיים. מה זה הנהגה נשית, למשל, מה זה אומר? זה נושא חקירה, כאילו, עכשיו של הסדרה, ויהיה פרק על זה. אני לא יודעת מה זה אומר, אבל זה בטוח לא מושתת על שליטה. ושלטון. והיררכיה. והיררכיה. זה לא. זה מעגלי. זה לא בא לשלוט באף אחד. כשאומרים מטריארכיה, כלומר, אולי גברים היום או אנשים יכולים לפחד, מה, אתם רוצות לשלוט בעולם במקומנו? אנחנו לא רוצות לשלוט, אנחנו רוצות אולי להוביל. אני גם חושבת שההנהגה נשית זה משהו שמתחלף, הוא לא ממוקד בבן אדם, באישה מסוימת, או בבן אדם מסוים, אלא זה, אם יש עכשיו את האישה שיש לה ויז'ן והיא רוצה להביא אותו, היא מביאה, אבל אחרי זה, כמו שדיברנו על מחזוריות, אולי היא תעיפה, אולי היא רוצה לנוח, אולי היא עכשיו צריכה למלא את המשאבים של עצמה. יש אישה אחרת שתעלה באופן טבעי ותוביל עכשיו כברת דרך מסוימת. זה פחות עסוק באגו, וזה יותר שיתוף פעולה. אז זה ממש ללמוד המון דרכים חדשות של הקיום, גם בכלכלה או בעולם העשייה, מעבר מתחרותיות לשיתופי פעולה. גם הסדרה ירח חדש, בעצם היא פותחת במה להמון המון נשים, וזה מקדם אותם בעולם. זה גם מוזיקאיות וגם אומניות פלסטיות שהיצירות שלהם משולבות בסדרה,
וגם נשים שמתראיינות ומספרות על התחומים שהן מעמיקות בהם. זה נותן במה להרבה מאוד נשים. זה נותן במה להמון המון נשים, והן עוזרות ליצור את הסדרה. זאת אומרת, זה מין איזה מעגל כזה, זה עוד בתהליך. היה לי את הוויז'ן הזה, שזאת תהיה יצירה קהילתית, בגלל אין לנו מודל לדבר הזה, אז אנחנו יוצרות את זה תוך כדי הליכה. אנחנו מבינות לאט לאט מה זה אומר, ואיך כולם ככה יוצאות נזכרות מהשיתוף פעולה הזה. נשמע מדהים, ובאמת גם אתם ששומעים אותנו יכולים ויכולות לקחת חלק ביצירה הזאת, שממומנת על ידי מימון המונים, ולתמוך בה כדי שיצאו עוד פרקים. כמובן שאתם יכולים לצפות בה באתר של שירלי, שאני אשים לכם קישור אליו, וגם ביוטיוב. אז תודה רבה, שירלי נווה, יוצרת הסדרה ירח חדש. תודה, היה כיף לשוחח איתך על נשיות ועל היצירה. אני באמת מקווה שזה יצליח ושתמשיכי להביא את המסר הזה, שהוא מאוד מאוד חשוב. תודה. תודה לכם שהקשבתם. שיחות באולפן עם אילת מידן.